דברים שהם למעלה מהבינה שלנו. עכשיו, אני אומר, יכול להיות שיש איזו אינטליגנציה בכוכב אחר. אני לא, אני אומר, לא משנה, יש רעיון כזה, שאולי בעצם הם התפתחו אחרת, אצלם אחד ועוד אחד, זה שווה חמש. אני אומר את זה כל הזמן. אתה אומר? לא, אני אומר לך, אני אומר, אם אתה שואל אותי, אני אומר לך, יש מקום, אם תיקח קצת שמאלה בגלקסיה, הפוך לי. אני כל הזמן אומר את זה, יש את כל המצבים הקיימים. אז אני אומר, אז מי אמר שאנחנו בעצם חושבים בהיגיון, אולי אנחנו הטיפשים שעוד... אני אענה תשובה לשאלה הזאת, אני אסביר את השאלה. הפילוסופיה, כל החוכמה האנושית, עדיין לא יגיע לאיזה שלב בסיסי בכלל. נכון, אני אסביר את השאלה ואני אתן את התשובה. אחת השאלות שכמה אומרים לי, כל מה שאתה מסביר זה בלוגיקה. כי אני מדבר בהיגיון. מה לעשות שאני מדבר בהיגיון? כל מה שאתה אומר זה בהיגיון. אני אגיד לך מה הבעיה פה. נו? הבעיה פה שאתה לא שם קישוטים. לא שם מיסטיקה, לא שם משהו שאתה... לא, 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 ברמה הלוגית, לא, לא, יש פה שפעיה אחרת, אני מבין. לא, אני אסביר את זה. אוקיי. כי זה נראה פשוט מדי. אתה מבין מה אני מתכוון? זה נראה פשוט מדי. למרות שזה לא פשוט מדי, כי זה תהליכים וזה הרבה עבודה יש פה. אבל... זה, כי אני יודע, במקרה קצת איך הגעת קצת מהמינימום, זה הרבה עבודה. אבל... זה הרבה מאוד עבודה כשאתה לא יודע את הדרך, ידידי. כשאתה אומרים לך תחפש שם, זה קצר. מה לעשות? עדיין יש פה עבודה. אם בן אדם נחוש, הוא טיק טק סוגר את העניין. אין עבודה. עזוב, אני אומר לך אין עבודה. אם אתה נחוש, אתה מגיע לזה טיק טק. אתה רוצה להחליף אותי באלפית השנייה, לקבל כל מה שאני יודע בראש שיהיה לך, כל מה שאתה צריך להיות זה להחליט שאתה רוצה. אני מבטיח לך ברמה המיסטית, בוא נעשה עכשיו ברמה המיסטית. אני מבטיח לך שאם תרצה משהו, כשבאמת תרצה אותו תקבל אותו, במיסטיקה לגמרי. עכשיו נגיד היה שריפה בירות הקרמל, אם היו אומרים אנחנו רוצים שהשריפה תיפסק, אפילו אחד באמת היה רוצה, היה נפסק. המיסטיקה. יש לך בכוח הרצון, יכולת לעשות מה שאתה רוצה. אבל אתה קיר, אתה יכול להזיז אותו שמאלה. רק על ידי רצון. אפשר לעוף? מה שאתה רוצה לך. הכל. מה זאת אומרת? אני לא מבין את זה. אמרתי שאתה מבין את זה? אני מסביר לך. עכשיו תסביר. למה לא אפשר לעוף? קודם כל כעיקרון, שלא תחשוב שזה קשה. כי אתה לא באמת רוצה. אני רוצה. אני לא... האם אמרתי שאתה לא רוצה? אמרתי שאתה לא באמת רוצה. באמת? באמת. לא, הרבה... אתה רוצה שאני אוכיח לך שאתה לא באמת... התרסקו. אתה רוצה שאני אוכיח לך שהם וגם אתה לא רוצים באמת לעוף? בוא נגיד הם. רצו והתרסקו. למה? לא, חכה. אתה אומר אני רוצה לעוף. למה הוא רוצה לעוף? למה הוא רוצה לעוף? כי זה נראה... הבנת? אז לא אכפת לי, אז הוא לא רוצה לעוף. מה זאת? כי אני רוצה, מה? לא מבין את השאלה. עכשיו מישהו, למה אתה רוצה לעוף? כי אני רוצה להרגיש חופש. כי זה מגניב להיות למעלה. אז אתה לא רוצה את הלעוף, אתה רוצה להרגיש חופש. אתה רוצה להיות למעלה. זה כמו ציפור, אתה רוצה לעוף. לא הבנת? לא פשוט? אתה הולך לגרעין של הרצון. נכון, ברור. חופשיות בעצם מהגוף, מהפיזיות. אני אומר לך, אם אתה תרצה משהו, בגלל שזה מה שאתה רוצה, וזהו, בלי שום סיבה אחרת, זה יקרה. אבל אם אתה רוצה משהו בשביל משהו אחר, אז אתה לא מה שתקבל את זה, לא באמת אתה רוצה אותו. אז אדם, יש, זאת אומרת, אף אחד לא רוצה באמת לעוף בזכות עצמו עם הידיים שלו, אף אחד, אף אחד לא באמת רוצה שום דבר. כי אם באמת היית רוצה משהו, באותו שנייה לך אותו. זה באמת, זה אני אסביר, מה? זה לא מובן לי. אם היית אלוהים, כל מה שהיית רוצה קורה? כן? בוא נניח שאין אלוהים, בסדר? אין. עכשיו, יש עולם, בוא נניח שיש משהו שמפעיל את העולם, משהו, מישהו, משהו, כוח כלשהו. עכשיו, האם יש משהו בעולם שקורה, שהוא שונה ממה שהכוח הזה רוצה שיקרה? לא, כי הוא הכוח שמפעיל את העולם, נכון? כל מה שקורה בעולם זה ביטוי של הרצון של הישות הראשונה שרוצה הכל, נכון? מחשבת הבריאה. מה זה אלוהים? אלוהים פירושו זה שכל העולם זה ביטוי רצונו, נכון? ואם היית אלוהים, האם היית מוגבל במשהו? כל מה שאתה רוצה, כל, נכון? עכשיו, אתה שואל אותי... אבל יש פה בעיה, אתה יודע, במה שאמרתי. אין פה בעיה. לא, אני אומר, ביטוי לרצונו, כי עצם זה שאתה אומר רצונו, כבר יש פה בעיה. כן, מהצד שלנו, זה ביטוי לרצונו. אוקיי, בסדר. הרעיון הוא, אתה שואל למה זה עובד. אז רבי נחמן גם התחייב על זה, אמר, אם תפתח את היד, תגיד, אני רוצה כסף, אם באמת רוצה כסף, לא כסף. התחייב. אבל הוא אמר, בתנאי שזה יהיה בביטול כל רגשותיו. מה זאת אומרת? שכשתרצה את זה, תרצה רק את זה. כי אם אתה רוצה את זה, אבל אתה רוצה עוד דברים, אתה רוצה את הכסף, אתה לא רוצה את... אם אתה אומר, אני רוצה את הכסף, אבל אני לא רוצה את הכסף, אני רוצה את האוטו. את
טוב, אז בוא תרצה את האוטו, אוקיי. לא, אבל אני לא רוצה את האוטו, אני רוצה בכלל להגיע לשם. אז תרצה להגיע לשם, תבין, הוא לא באמת רוצה... רגע, אז זה לא מה שמדברים על זה, בסוד משהו? אז אני אגיד לך, הסוד, הקונספט של הסוד, הסוד, אז זהו, תקשיב, בכל שיגעון בעולם יש משהו נכון. גם בשיגעון של הסוד יש משהו נכון. בוא נדבר על מה שנכון, ומה שלא נכנס למה שאמרתי, ולא על השכל הזה, הוא לא נכון, בלי לבדוק. הנושא פשוט, מצד האמת, אתה, למי אתה אומר, מי אני, מי אני? מצד האמת, אתה אלוהים. יש אמת יותר גדולה. אבל מצד האמת, אתה אלוהים, שכרגע אתה כאלוהים רוצה את כל המציאות הזאת, ורוצה שאני אומר, אתה, אני לא מכוון הגוף, כן? מי אני? עכשיו, מי אני? מי אני? אתה זה אלוהים שנמצא מחוץ לכל הזמן, מחוץ לכל המקום, ואתה כרגע רוצה את כל מה שקורה בתוך הזמן והמקום, וכרגע אתה רוצה להיות בתודעה נפרדת מעצמך, לחוות את עצמך כישות נפרדת שרוצה את זה ואת זה ואת זה ואת זה. עכשיו, לכן אני יכול להתחייב לבן אדם שהוא גם נגד אלוהים, לדוגמה. למה? כי מצד אמת אתה אלוהים, אתה יכול להטיל וטו על מה שאלוהים רוצה. כמו שיש וטו, אלוהים רוצה ככה, אני מטיל וטו. אבל כדי לעשות הורדת ידיים עם אלוהים, אתה צריך להיות שווה כוחות. איך תהיה שווה כוחות עם אלוהים? אז מה היתרון של אלוהים עליך? זאת אומרת, למה מה שאלוהים רוצה קורה, מה שאני רוצה לא קורה? למה עכשיו נגיד יש שריפה? אלוהים רוצה שיהיה שריפה, אני רוצה שלא יהיה שריפה. למה הוא מנצח אותי בזה? מה עדיף הרצון שלו לרצון שלי? התשובה היא שהוא באמת רוצה, בלי סיבה. כל הקונספט של אלוהים, שלפניו אין סיבות. אין לפניו סיבות, זה לא שהוא כפוף לחוקיות. כשמישהו רוצה משהו, הוא באמת רוצה את זה, הוא לא רוצה את זה בשבילי. אתה אומר שבעצם הוא רצון טהור? כן, אם אתה שואל את אלוהים, למה אתה רוצה שיהיה שריפה? הוא אומר, אני רוצה שיהיה שריפה. אין לו בשביל משהו. אני באתר עכשיו לאחרונה כתבתי שאלוהים עשה את השריפה בקרמל, מישהו אמר לי בגלל שאלוהים מדליק נרות חנוכה. אבל בעיקרון אמרתי שזה עונש על החטאים של הדתיים בכלל. כי הם כאילו, לא. הם מדליקים, עכשיו זה חנוכה, אז נדבר על חנוכה. מה זה חנוכה? חנוכה זה מלחמת בני האור בבני החושך. היהודים הזה, שנלחמו במתייוונים שהיו ביד התבוללות. אבל זה לא נכון, כי ההתבוללות זה בכלל טוב. כי מה זה התבוללות? ההבנה שאנחנו לא עם נבחר. שאתה לא שונה, לא רק שאתה לא שונה מהגויים, אתה גם לא שונה מהחתולים או מהג'וקים או מהאלוהים. לא שונה, כל אחד. עכשיו, היוונים היו אנשים חכמים. כמו אדרבה, תהנה מהעולם, העולם הוא טוב, וכו' וכו'. והם היו הצדיקים. אבל היהודים שהם היו כופרים, מה פתאום? לא, למה זה רע? אסור להתייוון, אסור ליהנות. אנחנו רק בעולם הבא רוצים ליהנות. ולכן, בגלל שהיהודים חוגגים את חג החנוכה, ומדליקים נרות חנוכה לזכר הניצחון של המכבים הרשעים על היוונים הצדיקים, לכן אלוהים העניש את הסיפור. עכשיו תשימו לב למשהו יפה. הרי היום ירד גשם, נכון? נכון, ירד גשם. עכשיו, מה היה קורה עם הגשם הזה היורד שלשום? לא היה שריפה. אבל אלוהים, למען הסר ספק, אמר, אני בשום פנים ואופן לא יוריד להם את הגשם בשריפה. שלא יחשבו בטעות, הם התפללו לגשם. לא רק שלא קיבלו גשם, עוד קיבלו שריפה. ואז התפללו שתכבה השריפה. אלוהים אמר, לא. כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. תבינו שאם אתה לא תכבה את השריפה, יהיה שריפה. והתפילות שלך לגשם לא שוות גרוש, והתפילות שלך לאש לא שוות גרוש. ועכשיו, אחרי שהבנת את זה, עכשיו אני אביא לך גשם. כאילו על הפרינציפ, אתה תבקש, כאילו אם הוא מביא את הגשם שלושה ימים לפני, לא היה בעיה. אבל אני יכול, אתה בעצם, מה שאתה אומר, הוא... רגע, אני רק רוצה לסיים את המשפט, ואף על פי כן שזה כל מה שכתבתי באתר, זה היה רק, אף על פי כן, כל מה שכתבתי באתר, זה היה רק כדי לעורר את המחשבה של האדם. כי מצד האמת, אלוהים עשה את השריפה כי הוא רצה לעשות שריפה. זה לא קשור לדתיים, זה לא קשור לחילונים, זה לא קשור לשום דבר. הבנו את העניין? עכשיו, מה אמרנו בזה? שבעצם היתרון של אלוהים על האדם זה שאלוהים באמת רוצה. למה באמת רוצה? כי הוא לא כפוף לסיבות, הוא נמצא מחוץ לחוקיות של הטוב והרע. ולכן, אם אתה נגיד באמת תרצה, באותו רגע תקבל. כי הסיבה היחידה שאתה לא מקבל את מה שאתה רוצה, זה כי אתה לא באמת רוצה את זה.
רק על הרצון, אתה לא צריך לעשות כלום. לכן אנחנו רואים דבר עוד בפני הרצון? כפשוטו, בפני שזה רצון אמיתי. טוב. אתה יכול להטיל וטו על, על ההחלטות של, של אלוהים. עכשיו, ולכן אתה גם יכול... עכשיו, רגע, בוא נחזור עוד צד אחד אחורה, ולכן... כן. הרצון שלנו, מי מפעיל את הרצון אלוהים? לא. לא אנחנו. אבל במקרה גם את אלוהים. כל מה שצריכה לעשות, זה להסתכל פנימה לתוכך, מה אני באמת רוצה, מה אני רוצה, מי אני, מה אני, וכו' וכו', ואז את באמת תרצי. זאת אומרת שהרצונות שלנו הם לא באמת מה שאנחנו באמת רוצים. אנחנו לא שואלים אותנו מה, את עצמנו מה אנחנו רוצים, אנחנו בעצם חושבים שאנחנו רוצים דברים ולא יורדים לשורשו של העניין. אף אחד בעולם... טועים כביכול בחיפוש אחרי דברים שהם בעצם התלבושות... שלא רוצים אותם באמת. של התלבושות של הרצונות. זה אני יכול להגיד לך, בלי להגיע למקום זה, זה בטוח. זה כן, אז זה משהו ש... רק שבדיש. אני מתחלב רק... רק סליחה שאני פשוט בגלל מה ש... אני מנסה להבין למה יש איזה סוג של דמוניזציה ליהודים. תכף נסביר. בתים בעיקר. לעומת היוונים הצדיקים. הרי היוונים הצדיקים. זה הלכון הזה. התרבות המערבית, שכולנו מערבים וכולנו יודעים את היתרונות של התרבות הליברלית והכל, אבל הם לא צדיקים. יש ביניהם רשעים גדולים. אתה מסוגל לשמור את השאלה הזאת שנייה? אני רוצה לסיים את הקשר הלוגי. עכשיו, ולכן זה אומר שאם אתה תרצה, אתה מיד תוכל להיות כמוני. אוקיי? וכי אתה אמרת שעל הקטע שאין מיסטיקה, אז אמרת לך, יש מיסטיקה. עכשיו נחזור עוד צעד אחד אחורה, לשאלה שהוא שאל אותי לגבי הסיפור של הלוגיקה. לא, אולי... אני רוצה פשוט לסגור את המעגל. אולי אתה עושה קצת כמה עולמות, קצת עיגולים, עניינים, קצת שיפוטים, אולי זה היה יותר... שנייה, רגע, שנייה, שנייה, אני רוצה לענות, אני רוצה לענות קודם על השאלה של הלוגיקה. בסדר? אני רוצה לעבוד מסודר. כאילו, עשינו איזה מהלך, יצאנו, חוזרים בזרה. לגבי לוגיקה, אתה שאלת שאלה נכונה, זה מתבקש את כל ההסברים שאני מסביר, הם בשכל, אולי השכל לא נכון, וזו שאלה אמיתית. שאלה אמיתית, מי אמר שמסביר? אני נגיד, אתה שאלת אותי פעם הקודמת לגבי התכלית. בדיוק כל מישהו אמר לי, מה זאת אומרת? מה, אתה באמת חושב שבאמצעות השכל אתה יכול לתת הסבר למציאות, אבל השכל זה מצומצם וכו' וכו'. והתשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה, יותר פשוטה ממה שנדמה. יש שתי מחלקות, יש את המחלקה של השכל ויש את המחלקה של האין שכל. במחלקה של השכל זאת התשובה, מה שנתתי. מה שאני נותן, זה התשובה במחלקה של השכל. במחלקה של האין שכל אין שאלה. אין שאלה, זה לא שאתה יכול להגיד כן, אולי באין שכל הפירוש שלך לא נכון. עד רבה! אם אתה מצליח להתחבר לאין שכל, אז בכלל אין לך שאלה. השאלה לא מתחילה בכלל, כשאין לך שכל, הרי השאלה, עצם השאלה, שאני אומר, אני שואל שאלה, אבל ואז אני נותן לו תשובה. עכשיו, כשהוא שואל שאלה, הוא שואל אותה, בגלל שיש לו שכל, כלשהו. אם בן אדם אומר, אני לא מכיר בקיומו של השכל בכלל, אז גם אין שאלה. אין זה שאלה אתה יכול לשאול אם אין לך שכל. זאת אומרת, שקודם כל אתה אומר, אני מכיר בשכל, אתה שואל שאלה, ואז אני עונה לך בשכל. ומה אני עונה לך בשכל? אז אני עונה לך תשובה בשכל. למה אני עונה בשכל? במקרה, אני עונה לך תשובה שהיא לא שכלית. אני אתן את הדוגמה, נגיד על סיפור התכלית החיים. מה תכלית החיים? זה שאלה שאתה שואל אותה בשכל. ומה עניתי? שהתשובה היא שזה גם יש וגם אין בו זמנית. והוכחתי לך בשכל שגם יש וגם אין תכלית בו זמנית. אוקיי? אתה לא יכול להוכיח לו בספר, זה העניין. אה לא, בסדר, שנייה. אז זאת אומרת שבאמצעות מהלך לוגי, הבנו דבר לא לוגי. שכדי להבין אותו, אתה צריך להכיר בקיומו של האין שכל. אז אדרבה, אני בעד האין שכל. אבל אני לא יכול לטעות, כאילו, ברמה הלוגית מה שאני אומר זה נכון. עכשיו, אני לא יכול לטעות ברמה האובייקטיבית, כי ברמה האובייקטיבית, אם האין שכל הוא הנכון, אז עוד יותר אני צודק, כי מה אני בסך הכל אמרתי? מישהו שואל אותי שאלה מה התכלית? אני אומר לו, תקשיב, יש תכלית ואין תכלית, זה בכלל אותו דבר. אז מה הוא יגיד לי? לא, אתה יודע, אולי השכל שלנו לא צודק. ואם השכל שלנו לא צודק מה? אז גם כן אין הבדל בין יש להם תכלית. אז אני עוד פעם הגענו לאותה נקודה. בוא נשאל לגבי התכלית. רגע, אני רוצה, אני אחדד עוד. אם אדם שואל מה התכלית, ואני אומר לו, התכלית נגיד זה להגיע לעולם הבא, הוא אומר לי, רגע, אבל התכלית שלך זה תכלית שהנכונות שלה תלויה בקיומו של השכל, כי במהלך לוגי הוא מנסה להוכיח שהתכלית זה העולם הבא. אז אתה אומר לו, רגע, מי אמר שמבחינה אובייקטיבית התכלית זה להגיע לעולם הבא? הרי הקונספט של העולם הבא
אנחנו עוברים תהליך שכלי כדי להסיק אותו. אז מי אמר שהלוגיקה נכונה? אבל מה שאני אומר, ואם הלוגיקה לא נכונה, אז גם לומר שהרעיון של העולם הבא הוא אובייקטיב, הוא גם כן לא נכון. אבל מה שאני אומר, זה דבר שהוא לא תלוי בשכל. זאת אומרת, כי גם אם אין שכל, אתה מגיע...